חתול עושה מסאז' להדס. אם את מעלה את זה לפייסבוק אני רואה קצת... למה? תבנות עלי. לא רואים את הבטן בכלל, את כמות הבטן, רואים בכלל רק את החתול עושה לך מסאז'. אני חייבת לעלות את זה ליוטיוב. תעלי. תראי. אני רואה את זה, והפעם בזווית יותר ברורה. פיצה, את עושה לה מסאז'? תגידי לי, כמה סרטונים בחיים שלך העלית ליוטיוב? זהו, עכשיו זה היה שעת הפסקה. עכשיו היא חזרה לתעסוקה. היא צריכה לפתוח קוסמטיקה. עיצוב הבטן, עיצוב וחיטוב הבטן. אבל רגע, רציני, מה היא עושה? כאילו, מה, מחדדת ציפורניים? לא, סתם מוצאת מקום נוח לישון. זה כאילו... לי יש את המקום הכי נוח. ברור. את מצלמת את זה כאילו לוידאו? כן, זק. זה כאילו מנפחת הכרית כביכול? מה הקשר? כי אמרת לי את רוצה, כי אמרת לי שהיא רוצה מקום לישון נוח. יואלה, שמור. היא סתם, זה נעים לה. לא. זהו, סיימת. עכשיו היא עושה לך סכינים, עולה למעלה. פיצה. איזה חומץ של ברנשית. אתה תנוי לשנייה את העיניים? זה כלי, יש לה עיניים ארוכות.